הקטע של אימון שלכם, בואו נתחיל. בואו נראה מי יש לי הראשון. טרללרו הראשון. בואו נראה מי יהיה לכם הראשון. שני שלי, בואו נראה. אוי, פתאום תפונתי. טריפיטרופי. בואו נראה מי השלישי שלי, והפעם אני כותב את השם שלי. ככה שזה יהיה עוד יותר מטורף. אומייגאד, יש לי 2 טריפיטרופים בקבוצה. 2. הקבוצה שלכם ואני מאוד מפחד. יש. דבר כזה. כן. אמרתי לכם מי היה ראשון, ומי היה לכם עכשיו. שיט, יש לכם את שימפנזיני בטריפיטרופי שלי, או מה שיצא לכם. אני מפחד, אני לא רואה. רגע, שנייה. אם טריפיטרופי הוא דג סרטן, הוא בטח ינצח את שימפנזיני בנניני. טריפיטרופי יפסיד לצ'ינסינו וטרללר אותנו. ברור שינצח את מאבק הזה. אני ניצחתי. יאללה.